דברים שרואים משם זה בפירוש לא דברים שרואים מכאן. בטח. אתה נכנס לאוכלוסייה שהקודים שלהם שונה לגמרי, למשל תפיסת העולם המוסרית. אין תואר נשק. אין. אבל למשל, אנשים מתפלאים שיורים בילדים ונשים. אצלם כשיש מלחמה, גם בריב חמולות, בתוכם, הם, הכל זה אויב. תואר הנשק אצלם הוא אחר מה שרצינו. אחר. אצלם, החברה הערבית היא מאוד חשדנית, מטבעה. בגלל כל מיני מנהגים שיש אצלם, כמו למשל נקמת דם, שיש חשש. אני הבנתי שזה נובע בעיקר מזה. כל דבר זר הוא חשוד. אתה, כל דבר צריך לבדוק. תקשר אל ערבי שעושה אצלך עבודה בבית. בדרך כלל אמורים לחזור ביום ראשון, והם היום ראשון אצלהם קצת אחרי, ויענה לך הילד. תגיד לילד שלום, אפשר לדבר עם מוסטפא, הוא יגיד לך מי מדבר. תגיד לו יוסי, איזה יוסי, מאיפה? הילד מתחקר אותך. קשה מאוד לחדור פנימה, אבל ברגע שאתה מכיר, וזה היה הגדולה של כל העבודה הזאת עם האנשים המקצועיים שאנחנו עבדנו. אנחנו לקחנו את כל מה שחיל המודיעין זורק. אנחנו התחלנו להתעניין בכמה עולה קילו עגבניות, ואיך אומרים פגו של אוטו. ומי הזמר הפופולרי באותו יום. ומי הזמר הפופולרי. ומי משוררת היום. כמה קלטות היום. אתה חייב להשקיע את כל כולך להתנזר מאחר.